שלום וערב טוב, אני אבא קריר והרי מעט חדשות. גבר מרעננה לקח בטעות 3 כדורי ויאגרה במקום ויטמינים. מצבו קשה אך יציב. פיצוץ אז בתאונה במעבדת כימיה. במקום 3 פרופסורים מפוזרים. צהל הפציץ את רפיח, שתיקרא מעטה רק פיח. האקדמיה ללשון עברית החליטה לכנות מעטה את מיסטר בין מר שווית. המשטרה מבקשת את עזרת הציבור בחיפושה אחר אדם מסוכן ולא שפוי אשר מתחזה למגיש חדשות. והרי ידיעה שהתקבלה זה עתה, אני מסתלק מפה.